הרבה מבקרים שבאים פה לקריטים והולכים לספינלונגה שמעו וקראו שבספינלונגה זה היה איזה גן עדן קטן, ושהמצורעים היו חיים שם בגן עדן הזה. לאמיתו של דבר, אם אתם מסתכלים לסרט הזה, או שאתם באים לעשות את הסיור איתנו, אז אתם יכולים ללמוד שספינלונגה זה היה משהו אחר. כך אתם יכולים לראות את ספינלונגה לשעבר וספינלונגה היום, כשאתם נמצאים עליהם. לאמיתו של דבר, אנחנו קראנו לסיור הזה ספינלונגה בעבר, בהווה ובעתיד. העתיד זה בשבילנו משהו שאתם יכולים לראות, להסתכל ולשכנע את עצמכם שהחיים של המצורעים על האי לא היה כל כך יפה, ואתם יכולים ללמוד מכל הטעויות שעשינו בעבר כדי לא לעשות אותם, לא בהווה ובוודאי ובוודאי לא בעתיד.